זה הדרום של תל אביב, לא מראים את הצפון תל אביב, אתה מבין? זה מקרוב, אבל אני גם באתי ממשפחה ש... לא מקבלים סוכריה. אני במצב כזה, אז בשבילי זה מתאים הסרטים שלי. חודש לפני שיוצא, משגעים אותנו, מתי יוצא, מתי יוצא. מי? מי? למה אתה מדבר ככה? מה זה השטויות האלה? אתה רצחת אותה או לא רצחת אותה? מה, הן פחות יפות? הן פחות חטיפים? הן פחות גברים? לא. אבל הסרט הישראלי הממוסד הוא משעמם פי עשר, והאנשים האלה בעיניי רובם יותר פוטוגנים מאשר כוכבי הקולנוע שלנו. בסרט של איתן גרין, אי הבנה בין אב לבנו, והם נפגשים בצפון תל אביב. האלה למדו באוניברסיטה, האלה למדו באוניברסיטה של הרחוב. אני בעד הרחוב.